אורטל, בואי אליי. איפה את מוצאת את עצמך כאזרחית למול המתרחש? אנחנו כמעט בעומקה של מבצע צבאי, אם לא מלחמה. כאזרחית, קודם כל, אני כואבת מאוד את החטיפה של הילדים הצעירים האלה, ומודאגת לגורלם. הדבר מאוד מלחיץ. אני חושבת שכן, למדינת ישראל יש את הריבונות והזכות לעשות הכל על מנת להחזיר את החטופים. יחד עם זאת, אני לא מרגישה שהמבצע הזה ממוקד לצורך החזרת החטופים, והוא מייצר עברה של השטח. אני מוצאת את עצמי עכשיו מדברת איתך על סוגיות כאלה, ובגלל החוויה שעברתי לאור דיונים בנושאים האלה באח הגדול, אגב, לדבר על לצאת מההתנחלויות, מי ישמע, זה דעה פוליטית קיצונית. אני מכירה אנשים משמאל ומימין שחושבים שההישארות שלנו בהתנחלויות מזיקה לישראל וצריך לצאת משם. אבל הקבוצות של ימנים קיצוניים שגזרו כל מיני אמירות ואף הפיצו שקרים ויצרו איזשהו מסע סטן נגדי. הם הצליחו להשתיק גם אותך? לא, חלילה. אלא גרמו לי להבין שאתה מתעסק פה עם אנשים שאין להם דין, אין דיין ושום שלד מוסרי. לכן אני אומרת, אני לא רוצה פשוט, זה לא שאני נזהרת מלהגיד מה שאני חושבת. אני רק אומרת, אני רוצה שיבינו מה אני באמת אומרת, ולא יעבטו את דבריי. יש סוגיות שפשוט ברגע שאתה עוסק בהן, אוטמות אנשים מלהקשיב. ברגע שמדובר על הסכסוך הלאומי, זה לא משנה מה תגיד אחר כך. זאת אומרת, אתה יכול לדבר שיח מורכב, אבל זה לא משנה, ברגע שמתייגים אותך כשמאל, אתה פשוט שרוף. את מוכנה להיות בשקט, אני לא דיברתי איתך, אני לא פניתי אלייך. הוא הבן אדם, הגזען הזה, והאשכנזי הזה, מי שבש במילה ארפו. ושמאל לא לומד, הוא לא לומד, להפך, הוא הופך להיות קבוצה שתופסים אותה בתוך החברה הישראלית כסערורית יותר ויותר. היא קבוצה סנועה, מוקצת מחמת מיאוס. היה אפשר לראות איך מתייחסים אליי שם ברגע ששמו אותי בתבנית השמאל. קדימה, חרב, ועכשיו מצידי שאף אחד לא ידבר איתי. אגב, אני לא טועה, צמחונית ברגלה? טבעונית. עכשיו כבר טבעוני. זאת אומרת, הקמפיין של סוג של צמחונית ויצאתי טבעונית. הקמפיין של טל עבד גם עליי. כן, תשמע, אני בכל, anyway, בגלל שאני נמצאת בתוך קהילות חברתיות מאוד מודעות, אז אני הייתי באיזשהו תהליך כזה שברור לי שאני אמורה, צריכה להיות טבעונית, אבל לא עשיתי את המהלך הזה, והמפגש עם טל והליווי שלה לתוך התהליך הזה כמובן עזר לי לעשות את הצעד הזה, ואני מאוד מאוד שמחה על זה. מהדברים שלך אני רואה שאולי יש מסתתרת שם גם קריירה פוליטית. זה לא אני בסוף עושה רק נזק, אני כאילו מתפוצצת על משהו ועושה נזק. דווקא הייתי רוצה לראות את סצנת המקלחת על דוכן הכנסת ורבים כמותי. ואז מה היה קורה? את מה זה היה משרת? לא יודעת. לא, אני לא... יכול להיות שאם זה היה ביום הבינלאומי למניעת האונס, אולי זה היה עושה שירות טוב, אי אפשר לדעת. יכול להיות שזה... ייתכן שזה היה חשוב. אני לא מפחדת! זה מה שנקרא הטרדה מתקנת. כל מה שנותר לי לעשות זה להשתמש בכוח הפיזי שלי. לדעתי יצאתי גדולה. קבלו את אורדן! מה שברור לחלוטין ממה שקרה שם, שהימנים מתגייסים, מסמסים, מחוברים, השמאל מאורגנים, השמאל מצקצק. המטרה בסופו של דבר היא להביא לשינוי ולתקן עוולות. כל הכבוד. וזהו, הם יכולים פשוט, אתה יודע מה? לקפוץ לי.